שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. בדרך כלל בסרטונים שלי אני מקבל 0 דיסלייקים, או דיסלייק אחד, או שניים. לעתים 3. אבל בסרטון האחרון שהעליתי ליוטיוב קיבלתי 24 דיסלייקים. שזה אומר שמדובר פה במזימה, התאגדות של אנשים ששונאים את אבא קריר, והם החליטו, בטח באיזה פורום, לעשות מתקפת דיסלייקים על סרטון של אבא קריר, או על כמה סרטונים. אז ראשית, עליי להודות לכם על 24 צפיות שהבאתם לי. דבר שני, החלטתי לעשות עוד סרטון, ובו אני מכריז, מי שיביא לי דיסלייק לסרטון הזה, מות יומת. יש לי גישה לשד שקוראים לו פזוזו, ואני עכשיו אקרא לו בתוך הסרטון ואני אגיד, תיאתר את הדיסלייקים. כל מי שהביא לי דיסלייק, מות ימות. פזוזו, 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 פזוזו. באת לעשות דיסלייק? אתה יכול עכשיו לשנות, תעשה לייק. מי שעושה דיסלייק, ימות. שימו לב שהזהרתי אתכם. עכשיו, כדי שהסרטון הזה לא יהיה סתם פזוזו, פזוזו, בלו, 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 אולי כדאי שאני אעשה עוד משהו בסרטון הזה, אז אני אעשה איזה בדיקת ראייה. הנה, אני אעשה בדיקת ראייה. כן. כן, בדיקת ראייה. אה, שהסרטון לא יהיה סתם פזוזו, פזוזו. שיהיה לו משמעות. הנה, סרטון בדיקת ראייה. כן, כפי שחשבתי. אני רואה שש בש.